Who is she? כן, מה לעשות? ירדת אליה? Who is she? תישארי רחומה. Okay. Can you let me in? I sent the ID. I want to take my material. He didn't let me in. What's your duty in there? לא, מה את רוצה עכשיו? את רוצה עכשיו את כולם ביחד? No, I want to know who you are. אני דורית, והם אמרו שאת רוצה להתלונן. There is a complaint. There is a complaint כן. in the ombudsman. And there's a judge ruling to give me material. אתה מי? She needs to order the material. She needs your ID in order to identify I gave you. the ID. Okay. She doesn't have So the- make an appointment when I can come and take the She will tell you material? when she has the material to give it to you. It takes 1 minute to take out a thing like that. I'm an accountant. I used to be a subsidiary, CFO of the subsidiary of a electricity company. בסדר. בסדר? צהלית, לוחמת. גם אני. אח מוסלמי רצח לי, יש אח מוסלמי מאומת, רצח את אמי. זה היה בבנק פה. אוקיי? אז עכשיו מה את צריכה? עכשיו אני צריכה... צריכה להזמין לך את החומר אבל אין. היא מטפלת בדברים האלה בבנק. א' כל בפניות תודה של בית שיצאתי. משפט היא מטפלת. תודה, זה מאוד מרגיע, כאילו. אני אומרת, מי נתן לו הוראה לחסום לי אף כניסה? אחד לא נתן לו, לאף אחד הוא לא נתן לי להיכנס, אדוני. תקשיבי. את אנחנו מה תפקידך? מנסים לעזור לך. אבל אם בן אדם רוצה להתלונן, בוא נסביר לך. לא מתלוננים פה, אבל אז יש איפה אתה פניות רואה? הציבור. אבל שלחתי לפניות הציבור. לא, יש תלונות. יש להם תיקים פליליים במשטרה. אז הם חוזרים אלייך הם תוך היו צריכים 10 ימים. 45, אני שלחתי בספטמבר, הם היו צריכים לחזור ב-45 יום, גג 60 יום. ואז בנק ישראל נתן פנייה. קיבלת מענה מאיתנו כשפנית. לא קיבלתי לך מענה. לא, על ספטמבר 24 אני מדברת. ספטמבר 24. הפניות שלך, אנחנו ביקשנו שתביאו את הצו שתראו את המידע, הבאת לנו צו, זה לא ישבנו אמור את להיות בצו, הפרצוף של זה לא אמור החומר. להיות בצו, אתה מבין? בסדר, זה מה מה העניין? אם זה מה האח שהיה שלי פרץ לבנק וגנב רחוק מהבנק, יש חשדות ותיקים פליליים על זה שגם אני חטפתי מכות, זה לא אמור להיות בכלל בצו, זה זכותי בתור יורשת לראות מידע. מה תפקידך? לא, אני לא שייכת. אני מהסניף ורק הם קוראים לי כשיש מתלוננים. אוקיי, כדי נהיה בטוחים, שמך עוד פעם? דורית, בסדר, שנהיה בטוחים וישלמים, תודה שירדת. הבאת להם את הפרטים שלך, ברגע שיש לך את החומר תעביר לך, או מטפלת בזה בבנק, לא הלכת. מה זה את הקטע שאסור להתלונן פה, אדוני? אתם צריכים להגיד לי איפה פניות הציבור. הייתי באיסור הלבנת הון. אורן, הייתי שם, אמרו לי אין. יושבים פה, אני לא יודע איפה הם יושבים. אז שוב פעם, אז בוא נגיד לך, זה יושב שם, מחלקה 7 ו-8 שלך, פשוט שתבין מה קורה אצלכם בבנק, 7 ו-8, פותלה מחלקת איסור הלבנת הון, מי שמטפלת באיסור הלבנת, מה זה פותלה? בגלל המלחמה אתם מתחילים... אני לא יודע, אין לי מושג. אבל זה ESG, זה עוד איך קשור, זה ניהול תקין. אם אני רוצה להתלונן, צריך להפנות אותי לגורם המתאים. לא לחסום. נכון, אבל ששומר יחסום ממני כניסה, בחייך, מה זה? בנק ישראל אמר לי שכדאי לי להעמיד אתכם לדין, אני לא רוצה להגיע למצב כזה. ששומר, עזוב, הכל בסדר, תודה שירדת, שנהיה בטוחים ושלבים, ובוא, אני לא איום ביטחוני, תראה איך אני נראית, כמו רקדנית בלט, בכלל, אני יוצאת פה מהבלט ברוטשילד. בריאות והצלחה, תודה.